אם אתם מרגישים שחיקה בעבודה, אם אתם מרגישים שאיבדתם את התשוקה לחיים או לעסק שלכם, הסרטון הזה ממש בשבילכם. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז המודל שאתם רואים הוא אחת התובנות הגדולות שלי בכל מה שקשור למוטיבציה. ברגע שאתם מרגישים שחיקה בעבודה, או שאתם מרגישים שכבר איבדתם את התשוקה לחיים או לעסק שלכם, יש שלושה גורמים שאתם חייבים לשפר את כולם, או אחד מהם, או שניים מהם, כדי להחזיר את התשוקה לחיים ולעסק שלכם. הדבר הראשון שאתם צריכים לבדוק זה מי. מי האנשים שנמצאים בסביבה שלכם. יכול מאוד להיות שאתם לא עובדים, למשל בעסק שלכם, עם האנשים הנכונים, עם האנשים שגורמים לכם להרגיש טוב, עם האנשים שכיף לכם לעבוד איתם. יכול להיות שגם בחיים האישיים שלכם אתם לא נמצאים בסביבה של אנשים שכיף לכם להיות איתם. אתם חייבים לבדוק מי. הדבר השני שאתם צריכים לבדוק הוא מה אתם עושים. אם למשל אתם עובדים בעסק מסוים ואתם מרגישים כבר שחיקה בעבודה וזה לצורך העניין לא נובע מהאנשים שאתם עובדים איתם, תבדקו מה אתם עושים. יכול להיות שמה שאתם עושים משעמם אתכם. יכול להיות שזה כבר לא מדליק אתכם כמו פעם. יכול להיות שכבר אין לכם את האתגר בעבודה. יכול להיות שמה שאתם עושים במפגשים החברתיים כבר נמאס עליכם. ברגע שאתם תשפרו את המה, אתם תחזירו את התשוקה שלכם לחיים, בהנחה שמה זה הדבר היחיד שאתם צריכים לשפר. זאת אומרת שהמי והאיך הם בסדר גמור. ומה הכוונה באיך? יכול להיות שאתם מרוצים מהאנשים שנמצאים בסביבה שלכם וגם מרוצים ממה שאתם עושים. אבל יכול מאוד להיות שהדרך שבה אתם עושים את הדברים האלה כבר לא מדליקה אתכם כמו פעם. לצורך העניין אתם שכירים שעובדים בארגון מסוים, אתם נהנים מהאנשים, מרגישים סיפוק מאוד גדול להיות בסביבה שלהם, אתם גם נהנים ממה שאתם עושים, אבל כל כך כופים עליכם דרך מסוימת לעשות את הדברים שהיא כבר נמאסה עליכם, ואתם רוצים לעשות את זה בדרך חדשה, לעשות את אותה עבודה, אבל בדרך מרעננת וחדשה לחלוטין. אז יכול להיות שברגע שתשנו את האיך, בהנחה שהמי והמה הם טובים, זה יעזור לכם להחזיר את התשוקה לחיים או לעסק שלכם. אז בכל פעם שאתם מרגישים שחיקה בעבודה, או שאתם מרגישים שאיבדתם את התשוקה לחיים או לעסק שלכם, או שאתם פשוט מרגישים שאין לכם מוטיבציה לעשות משהו מסוים, תבדקו כל אחד משלושת הפרמטרים האלו. תראו שאתם נמצאים בסביבה של אנשים שכיף לכם להיות איתם. תראו שאתם עושים את הדברים שאתם אוהבים לעשות, ותראו שאתם עושים אותם בדרך שאתם אוהבים. אני יכול להבטיח לכם שאם אתם תבחנו עכשיו מקרה מסוים שבו לא הייתה לכם מוטיבציה, על פי המודל הזה, אתם תגלו פער מסוים באחד או יותר משלושת המרכיבים האלו. ואם אתם תשפרו את אחד המרכיבים או יותר שתגלו שדורשים שיפור, ותחזרו לאותה הפעילות שעשיתם אז בלי המוטיבציה, אתם תראו שפתאום תהיה לכם הרבה יותר תשוקה והרבה יותר מוטיבציה לעשות את זה, בניגוד למצב הקודם. אני יכול לומר לכם שאני משתמש במודל הזה בכל פעם שאני מרגיש איזושהי שחיקה או איזושהי דעיכה או שמשהו מסוים כבר לא מדליק אותי, ואני תמיד תמיד מוצא את הפתרון במודל הפשוט והגאוני הזה. אז אני באמת ממליץ לכם להשתמש במודל הזה, וכמובן אני אשמח שתשתפו את הסרטון הזה עם אנשים שאתם חושבים שהם איבדו את התשוקה לחיים, איבדו את התשוקה לעסק או לעבודה שלהם, שתפו איתם את הסרטון הזה, הוא יכול לשנות להם באמת את החיים מהקצה לקצה. ועד הסרטון הבא, הרשמו לערוץ שלי לחצו על התמונה אם עדיין לא עשיתם את זה, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים.